שלום, מורית מלדייק. אני רוצה לדבר היום לבעלי עסקים שעזבו אותם בשנה, שנתיים האחרונות, לפחות 20 לקוחות מצוינים. לא סתם לקוחות כאלה שעברו בדרך, אלא לפחות 20 לקוחות שכשהסתכלתם על הלקוחות שהכניסו לכם את הכי הרבה כסף, או אתם חושבים על הלקוחות שהכי נהנתם לעבוד איתם, יש לכם איזושהי קבוצה, לפחות 20, גם 100 יהיה נהדר, קבוצה של לקוחות מעולים שהייתם רוצים עוד כמוהם. אז אם אתם בעלי עסקים כאלה, בשבילכם מיועד הסרטון הזה. דיברתי השבוע עם בעל עסק שסיפר לי על קבוצה של כמה עשרות לקוחות שעברו דרכו בשנים האחרונות, והוא אומר ככה, כמה חבל שאני לא שמרתי איתם על קשר, שאין לי עוד איך ליהנות מהם ולהם ליהנות מהשירותים שלי, כי זה כבר לא רלוונטי. ועשינו ביחד את ההפרדה בין היכולת שלהם ליהנות מהשירותים שלך כבעל עסק, לבין היכולת שלך לתרום להם ושלהם לתרום לך, ואני רוצה לשתף אתכם בתובנות שעלו משם. קודם כל, עצם זה שהם עברו דרככם, נהנו מכם מהשירותים שלכם כבעלי עסק, אומר שיש לכם פה הזדמנות ללמוד, לחקור אותם, לדייק אותם, לדייק בעזרתם את הלקוחות שלכם, ללכת לראיין אותם, להבין איך הם הגיעו אליכם, ממה הם נהנו, מה גרם להם לעזוב, אם זה משהו שאתם לא יודעים, ממה גרם להם להישאר לאורך זמן. לחקור ולראות אם יש שם איזשהו מידע חדש שאתם לא משתמשים בו, טקסט שיווקי שאתם יכולים להוציא, סיפורים שאתם יכולים לשתף, עדויות, פשוט ללכת ולחקור לעומק את הלקוחות האלה. החלק השני קשור למה אתם יכולים לתרום לאותם לקוחות. ומאוד יכול להיות שיש שם דברים בעולם ידע שלכם, בעולם התוכן שלכם, שאתם יכולים לתרום לאותם לקוחות, ולא חשבתם על זה אפילו. הדרך היחידה לדעת את זה היא ללכת ולשאול אותם. לשאול אותם מה היום מעסיק אתכם באותו תחום שבו אתם עוסקים, מה היום השאלות העיקריות שיש לכם. אולי תגלו דברים חדשים. עצם הרמת הטלפון, עצם הפנייה לאותם אנשים, בסקר אם זה מאות אנשים, או בטלפון אם זה בודדים או עשרות, עצם הפנייה וזה שאתם עדיין זוכרים אותם, חושבים עליהם, תיתן להם ככה ערך מאוד גדול ואיזה חיבור מחודש אליכם. מה הם יכולים לתרום לכם אחרי הזמן שעבר? הם יכולים לתרום הפניות, לספר עליכם לחברים שלהם. הם יכולים לתרום לכם עדות, לצלם את עצמם בווידאו, לשלוח לכם איזו מילה טובה, ואתם יכולים לבקש את זה. אני אשמח שתספרו עליי לחברים שלכם. האם יש לכם חברים שמתמודדים כמוכם עם מה שאני עשיתי בעבר? כל דבר שיעזור לכם כדי לפנות, להרים את הטלפון ולהרגיש אם זה נוח. הם נהנו מכם, הם עבדו איתכם, הם נעזרו בכם בעבר. אין סיבה שהם ירגישו לא בנוח לשתף איתכם פעולה, ואני אומרת את זה כי אני מנחשת שלהרבה מכם לא עשו את התהליך הזה כי לא נעים, כי מה אני אפריע לו, מה אני אטריד אותו או אותה. הרבה מהלקוחות שלכם לשעבר מאוד מאוד מתגעגעים אליכם, נהנו מהקשר איתכם וישמחו לשיחת טלפון, ויותר מזה הם אפילו ישמחו לעזור לכם בחזרה, גם לענות על שאלות וגם להפנות אליכם חברים. יכול להיות שהם פשוט לא חושבים על זה ביום יום, ועצם התזכורת תגרום להם לפעמים אפילו בשיחת הטלפון להגיד וואו, יש מישהו שאני חושב עליו שבדיוק מתאים לך. רק מילת הזהרה או ככה מיקוד לפני שאתם יוצאים לדרך, לא לפנות ככה לכל הלקוחות שעזבו אתכם, לעבור עליהם ולראות שאתם פונים רק ללקוחות הכי טובים, אלה שהכניסו הכי הרבה כסף, שהכי נהנתם לעבוד איתם, שבדיוק כאלה הייתם רוצים. לא ככה לבלבל את עצמכם ולפנות לכולם, לפעמים זה האינסטינקט להגיד טוב, אם אני כבר מתקשרת לחלק אז אני כבר אפנה לכל אלה שעזבו. לא, תבחרו, אפילו אם זה רק 2-3 מעולים, תבחרו אותם, תתמקדו בהם כדי שמי שאתם מושכים, מי שאתם פונים אליהם אחר כך מתוך מה שאתם לומדים, מתאים באמת לקטגוריה של הלקוחות הכי טובים שלכם. אני אשמח לעזור לכם, מוזמנים לכתוב לי כאן למטה מתחת לסרטון, אם יש לכם שאלות ואתם רוצים ככה עוד עזרה, ונשתמע בסרטון הבא. ביי.